לכולם, אנו נמצאים בפתח ביתו של עידו. רגע לפני שהוא מגיע לגיל המצוות, הוא יעבור מסע של חוויות, אתגרים. למסע הזה אנו קוראים המרוץ למצוות. אז קבלו אותו בבקשה. עידו היקר, חוגג אתה היום את בר המצווה, ומכאן אתה יוצא לדרך חדשה. ממשחקי ילדות והנאה אתה עובר לעולם הגדולים והבוגרים. ברגע זה אתה נרגש מאוד. לצד הזכויות נוספו לך גם חובות. אז אם תרגיש שנופל עליך עול, זה סימן שאתה כבר גדול. בהגיעך לגיל מצוות, קבל ממני חופן של אהבה גדולה, ושהקדוש ברוך הוא ימלא משאלות לבך לטובה. אז קדימה, תתחיל במשימה, כי אנחנו אוהבים אותך מאוד. מוכן? צא לדרך. עליך להגיע למגרש הכדורגל למשחק עם חברים ועליך להפגיע גול שכל החברים נמצאים בשער. Una alegría inmensa, la verdad que algo muy lindo poder, como dije, conseguirlo otra vez, que sean los 4 seguidos, la verdad muy feliz. É mais um significado especial porque já jogo há 10 anos na seleção e quanto mais fazer as coisas bem, melhor para mim, motiva-me mais. Neste caso, ser o melhor marcador de sempre da seleção, tentar também bater o recorde de internacionalizações será um dos meus objetivos, mas isso irá acontecer naturalmente. יש בי אור, קבלו אלוף חדש. יש בי אור, אני תמיד בחושר. תנו כבוד למלך המגרש. עליך להתחרות נגד אייל אחיך בתחרות מרוץ מכוניות. רק ניצחון במשימה יעביר אותך לשלב הבא. לאכול צלחת מלאה בתולעים. אם תצליח לאכול את כל הצלחת, תוכל להמשיך לשלב הבא. לאחד מבתי החולים למחלקת ילדים ולשמח שם את הילדים החולים. בהצלחה.
בהצלחה ותודה רבה. שהבאת. עליך להגיע לכותל המערבי, שם נמצאת נקודת הסיום. עידו היקר, הגעת לסיום המסע במקום הכי חשוב וקדוש לעם היהודי. היום אתה מקבל עליך עול מצוות וקבלת אחריות. אנו מאחלים לך הרבה בריאות והצלחה, ושהשמחה תמיד תהיה בלבך. אוהבים אבא ואמא וכל המשפחה. מול קהל גדול ולפניך אלוקים, מודה אני לך על מעשיך. שיש לי בזכותך קיים. נושא עיניי אליך למרומים, שלח נא ברכתך או אלוקים, בחני ותן לי כוח לדעת להבליג וגם שיותר לא אשאר לבד. תודה יקר, עמדת יפה בכל המשימות ועכשיו הגיע הזמן לחגיגות. עליך להגיע למוזיאון ארצות המקרא, לחגוג את בר המצווה. שלום וברוך הבא למונית הכסף. איך הגעת לכאן? מי אתה? מה זה מונית הכסף? לאן אתה צריך להגיע? למוזיאון ארצות המקרא, לחגוג את בר המצווה שלי. קודם כל שיהיה במזל טוב. אני נוסע למוזיאון ארצות המקרא. במהלך הנסיעה אני שואל אותך שאלות. אם תדע נכון את התשובות, תצטרך לשלם על הנסיעה. ואם לא תדע את התשובות, תצטרך גם לשלם על הנסיעה. אתה מוכן להתחיל? קדימה. שאלה ראשונה. בשיר על הגזר עם סבא אליעזר, מה שם הסבתא? האם זו סבתא חיה? סבתא טובה שלך? סבתא אלישבע? או סבתא מטילדה? איזו שאלה קשה, מאיפה אני אמור לדעת אותה? אני חושבת שזה אחת מהסבתא שלי, סבתא חיה או סבתא טובה. מאיפה אני יודע? שמעתי את הסיפור הזה בגיל 3. יש לך 10 שניות לענות תשובה. לנחש סבתא אלישבע. תשובה נכונה. יפה מאוד. שאלה שנייה. באיזה מארצות הבאות טיילת בקיץ האחרון? א', צרפת, ב', הולנד, ג', בלגיה, ד', כל התשובות נכונות. רגע, תן לי לחשוב. ד', כל התשובות נכונות. כל הכבוד, תשובה נכונה. שאלה שלישית. איזה מהקבוצות הבאות אתה מעודד?
א', בני סכנין, ב', מכבי חיפה, ג', הפועל ארגזים, ד', בית"ר ירושלים. איזה שאלה קשה, אני חייב עזרה. אתה יכול לשאול מישהו מהרחוב. סליחה אדוני, אני במונית הכסף, אני צריך עזרה. שנייה, אני חוזר אלייך. מי מהקבוצות הבאות אני מעודד? א', בני סכנין, ב', מכבי חיפה, ג', הפועל ארגזים, ד', בית"ר ירושלים. אני מתלבט עם בני סכנין או הפועל ארגזים. את שתיהם הוא אוהב. אבל אתה יודע מה? נראה לי הכי הרבה את בית"ר ירושלים. כן, נכון, בית"ר ירושלים. יפה מאוד, תשובה נכונה. איזה מהסדרות הבאות אתה הכי אוהב? א', דורה, ב', רואים עולם, ג', חממה, ד', בובה בנאי. יאללה, איזה שאלה קשה, אני חייב עזרה. אפשר חבר טלפוני? בוודאי. אני מתקשר לאחותי שקד. קד, זה עידו, אני נמצא במונית הכסף, אני צריך עזרה. שוב אתה חופר? איזה מבין הסדרות הבאות אני אוהב? א', דורה, ב', רואים עולם, ג', החממה, ד', בובו הבנאי. אבל אני אוהבת את דורה. נו שקד, תעזרי לי. טוב, אבל אתה אוהב את כולם, אבל הכי את החכמה. אני מתלבט, אבל אני אלך עם אחותי, החממה. תשובה נכונה. אנחנו מגיעים למוזיאון ארצות המקרא, וזוהי שאלה אחרונה. כדאי לך לענות נכון. איזה מהמאכלים הבאים אתה הכי אוהב? א', רגל קרושה, ב', גונדי, ג', קציצת גפילטה, ד', קובה. אני אוהבת הכל, גם רגל קרושה וגם גונדי, קשה לי להחליט. אתה חייב לבחור תשובה אחת. אני הולך על הקובה. יפה מאוד. ענית נכון על כל התשובות. שיהיה לך במזל טוב ושניפגש רק בשמחות. אמן. תודה רבה.